שלום לכולם וברוכים השבים לערוץ שלי. היום אנחנו מנסים לפחות את האיטרציה הראשונה בבנייה של המפה. לפני שנתחיל לעבוד על איך הדבר הזה בדיוק עובד, אני אראה את התוצאה. יש איזושהי מפה שמקבלים אותה, שהמחשב מקבל אותה והוא יוצר את המפה עצמה. יש כל מיני דרכים יותר יפים לעשות את זה, כמו שבמקום כרגע אני השתמשתי רק בשתי בלוקים, השתמשתי בבלוק הזה והבלוק הזה, כלומר, האם זה ההתחלה או הסוף, זה אותו דבר, ואם אני בקצה, אני עדיין עושה כאילו אני באמצע. והשביל, אם אתם רואים, יש כל מיני אפשרויות לעשות את השביל יותר יפה, כלומר, לשים את השביל שיש לו את הירוקים האלה באמצע, ולעשות שבכללי זה ייראה יותר מזמין. אבל כרגע כל מה שעשיתי זה רק לקבל את המטריצה ולבנות את המפה. כפי שאתם רואים, בצד שמאל הוא פשוט בונה את המפה לפי הריבועים, לפי המטריצה שראינו מקודם. ובואו נעבור על הקוד ונראה איך הדבר הזה עובד. אני מעביר לזה, העברתי, אוקיי. אז בואו נראה מה יש לנו. שמתי עוד איזושהי מחלקה של קונפיג, שמה שיש כאן זה פשוט שיהיה לנו את האפשרות לשלוט בגודל הטייל שלנו. כלומר, אם אנחנו רוצים שהטיילים יגדלו, יהיה לנו נורא קל לשנות את זה. ובכל קבוצה, בכל מערכת, כלומר, זה המערכת של ה-floor creation, לכל מערכת יש את הקונפיג שלה. אם לא צריך, לא נעשה את הקונפיג, אם צריך, נעשה את הקונפיג. כמו שה-Game Manager לא השתנה כמעט בכלל, אנחנו לא צריכים את הדבר הזה. לא, אנחנו כן צריכים, כי יש לנו את הרפרנס, בסדר. בואו נלך לסטורג'. איך נראה הסטורג' שלנו עכשיו? הנה נראה אותו דבר, וכאן אני רציתי שהסטורג' יעבוד כסינגלטון. זאת אומרת שהוא פעם אחת יעבוד, פעם אחת כאילו אני אייצר אותו, ואז בכל שאר הפעמים אני אוכל לקרוא לו. עכשיו, למי שלא יודע כל כך, לא מכיר איך יוניטי עובד, יש לנו שלושה פונקציות. הפונקציה הראשונה היא הפונקציה שקוראים לה awake. היא הפונקציה הראשונה שקורית, והיא קורית לפני שהעולם נפתח, אז היא לא יכולה לעשות שום דבר כמעט שקשור ליוניטי, אלא רק יכולה לאתחל את עצמה. אז זה קורה שהתוכנה עולה, אז הוא מעלה את האובייקטים וקורא לה awake. אחרי זה יש את הפונקציה start, שאת זה אנחנו נראה במקומות אחרים. מה שהפונקציה start עושה, אה, היא, אחרי שכל העולם עלה, יכולה לעשות כל מיני פעולות. לדוגמה, אחרי שהעולם עלה, ב-Flow Creation, אני רוצה, ב-Game Manager, אני רוצה בסטארט שלו, להגיד, תייצר לי אחד חדש. כלומר, יש לי את כל האובייקטים של היוניטי עלו, אני יכול להתחיל לעשות דברים. כלומר, בשנייה הראשונה של המשחק, מה קורה? אז עוד פעם, יש את הפונקציה Wake, שהיא מאתחלת יותר פרמטרים ויותר עושה דברים תכנותיים. פונקציית סטארט, שמה קורה בשנייה הראשונה, ופונקציית אפדייט. הפונקציית אפדייט אני אעבור עליה יותר בשלב הבא, כלומר, בסקשן הבא, לא, הסקשן הבא יהיה על זה. באחד הסקשן, כאילו, אי אפשר לא לעבוד על אפדייט, אז אנחנו נגיע אליה במוקדם ובמאוחר. ואני נורא רציתי שזה סינגלטון, אם זה נכון או לא נכון לעבוד ככה לא ברור. כנראה שזה לא נכון, אבל אמרתי שאם אני כבר עושה את זה, אני אתאמן על זה. אז יש לנו את הפונקציה של ה-flow storage שהיא נמצאת על איזשהו אובייקט, היא נמצאת על ה-directional light. וברגע שיש את ה-wake, היא מתחילה לייצר את עצמו. וגם כמובן שאחרי זה אני אחזור, אני אראה כאילו איפה זה נמצא. אם הייתם 3 דקות על יוניטי, אתם יודעים מה קורה פה, יש לי איזשהו אובייקט שאני גררתי אותו. כלומר, אני גררתי את הרפרנסים בפנים. אני הראיתי לכם כבר את ה-level הראשון, ושיש לנו איזשהו מערך שמחזיק את כל הלבלים שלנו. ומה שקורה כאן, למה יש לי את ה-start tile ו-start tile reference? בגלל שאחד מהם הוא סטטי. מה אני רוצה שיהיה לי אפשרות להתייחס לאובייקט של הסטורג' כסטטי, אבל יש דברים שבאמת יכולים לקרות רק במהלך המשחק. אז עשיתי מין הכלאה שתופסת לפחות בשבילי. אני די בטוח שזה לא הדרך הכי נכונה לעשות. הדרך הכי נכונה היא לא לעשות כאן שום דבר סטטי, את ה-levelים לא לעשות כאן, אלא לעשות באיזשהו פייל ולעשות קורא של הפיילים האלה, ואנחנו כן נגיע לשם. כלומר, ברור לי שאי אפשר לרשום את ה-levelים כאן פשוט כשורה, והסיבה שאי אפשר לעשות את זה, זה אם נרצה להכניס level חדש, אנחנו צריכים לקמפל את כל המשחק מחדש, וזה קצת משוגע. ואנחנו רוצים שהקוד שלנו לא יצטרך להתקמפל כדי להוסיף עוד שלבים, ובשביל זה זה אומר שאנחנו צריכים להתעסק עם פיילים,
אנחנו נגיע לזה בהמשך. כרגע מה שיש לנו כאן, יש לנו את כל הטיילים שלנו נמצאים כאן, כלומר כל הטיילים שאיתם אנחנו בונים. יש לנו את הרמות, ויש לנו איזושהי דיקשנרי שבהינתן טייל נותן לי את האובייקט שאני צריך לייצר. שאני לא צריך לעשות איזשהו if מגעיל, אני פשוט אומר ב-floor creator, קיבלתי טייל מסוים, תייצר את הגיים, אובייקט. ואחרי שעשינו את זה, כאן זה פשוט סטורינג, מערכת סטורינג של ה-floor creation, וכל הדברים בעצם קורים כאן. אז יש לי את ה-destroy word, שה-destroy word הוא הפונקציה הפשוטה, היא פשוט אם, טוב אולי לפני זה אני אסביר איך זה עובד כאן, יש לי את ה-tile object, שה-tile object שלי הוא מחזיק את המפה הפיזית, כאילו הוא ממש מחזיק את האובייקטים שנוצרים בעולם, שנמצאים על המפה. אני לא עשיתי את זה, אני אעשה את זה עכשיו, האמת שאני אעשה את זה תוך כדי ריצה, אני חושב. הפרופס, גם את זה לא עשיתי, זה העצים ודברים כאלה שאנחנו יכולים להכניס לתוך האובייקטים הירוקים, שאת החלק הזה אני אעשה בסרטון הבא. ופרופס אינישייטס זה פשוט הפרופים שכן הכנסתי, אני רוצה לשמור אותם. בסטארט אני פשוט רוצה להתחיל אותם לנעל כדי שיהיה לי יותר קל אחרי זה, ושיהיה לי יותר קל אחרי זה. אני חושב שזה צריך להיות awake, שלא יהיו בעיות, כדי שבפעם הראשונה שאני עושה destroy word הוא פשוט לא יעשה שום דבר. וה-destroy זה פונקציה של יוניטי שיודעת להרוס אובייקטים פיזיים. ומה קורה כאן? כאן כל הקסם קורה, אני רץ על כל טייל שהביאו לי, כלומר על כל אינם שהביאו לי, ואני מקבל את האובייקט שקשור לטייל הזה, שקשור לאינם הזה. אז אני לוקח את האינם, מכניס אותו לתוך הדיקשנרי. הדיקשנרי נמצא בתוך flow storage, למי שלא זוכר. זה הדיקשנרי. והדיקשנרי הזה מאותחל בפונקציית awake. זה קצת קפיצות, אבל אין כאן שום דבר מסובך מדי. load scale, זה אומר תביא לי את הגודל האמיתי של האובייקט ליוניטי, כלומר יוניטי יש לו את הסקייל שלו, זה לא כזה משנה מה הסקייל הזה, כי אנחנו תמיד רוצים לעשות, כי סקייל זה דבר יחסי. אז כל מה שאנחנו רוצים לדעת זה, קיבלתי אובייקט, תגיד לי מה הגודל שלו ב-X, מה הגודל שלו ב-Y, מה הגודל שלו בזה. אחרי שקיבלתי את הגודל של האובייקט, אני רוצה שתייצר לי אותו. זה הדרך הכי קלה לייצר אובייקט, פעם היית צריך לתת הרבה יותר פרמטרים פה. היום, להפתעתי ולמזלנו, פשוט אומר, תייצר לי את האובייקט הזה, הוא מייצר את האובייקט. ואחרי שאתה מייצר אותו, אתה הולך לפוזיישן שלו, ואתה אומר לו, אני רוצה לשים אותך במקום חדש. איפה אני רוצה לשים אותך? הרי הוא כבר יושב כמטריקס, אז אני פשוט צריך לייצר את המטריצה הזאת. וכדי לייצר את המטריצה, אני יכול פשוט להגיד מה הגודל שלו. כלומר, אני יודע שהגודל שלו בעולם הוא משהו, אני מכפיל אותו באינדקס, במקום, והדבר הזה יעבוד כל עוד רק עם כל האובייקטים באותו גודל. יכול, האמת שיכול להיות שהדבר הזה הוא יותר מאושר אחד. האמת שאני לא יודע, אז יכול להיות שהדבר הזה לא היה צריך להיות בתוך הפור, אבל בגלל שהדבר הזה קורה מבחינתנו רק פעם אחת, כאילו, כשאנחנו מסתכלים על משחק, איך משחק עובד, יש את החלק הקריטי במשחק, שזה הפונקציה שקורית 30 פעמים בשנייה. כל דבר שלא קורה שם, מבחינתנו הוא דבר מהיר, והסיבוכיות שלו כמעט לא משנה. אז אנחנו יכולים פחות להתעסק כשראיתם שעשינו אז את כל הבעיות הלוגיות, אז אף פעם לא שמתי get length 0 במקום הזה, הייתי שם אותו לפני, אבל בגלל שהדבר הזה קורה רק פעם אחת במשחק, או פעם אחת שיוצרים level חדש, זה פשוט הופך להיות לא רלוונטי, זה חסר משמעות. בתוך האפדייט אני בחיים לא הייתי עושה את זה. אפדייט, אנחנו נגיע לשם, זה המקום הכי קדוש במשחק, כאילו, מבחינת המהירות, מבחינת האיטרציות, אנחנו רוצים שהדבר הזה יהיה בו כמה שפחות קוד, ושהקוד יעבוד כמה שיותר מהר. ואנחנו לא, והפונקציה הזאת לעולם לא תיקרא מהאפדייט. אם היא תקרא מהאפדייט, היא לא תקרא בטוח כל פריים, אנחנו לא כל פריים יוצרים את העולם. ובגלל זה אנחנו כן בסדר עם הקוד הזה, גם אם הוא לא הכי נכון מבחינת המהירות הכי טובה שאנחנו יכולים לקבל. אז אנחנו שמים אותו לפי המקום שלו, ואנחנו כופלים בשתיים בגלל שהגודל שלו
אמ, הוא לא רדיוס, אלא, סליחה, הוא רדיוס ולא קוטר. ובגלל שאנחנו מתעסקים עם רדיוס ולא קוטר, אנחנו צריכים להכפיל אותו בשתיים. אמ, והאמת שאני מסתכל על זה, זה לא נכון. כאילו, זה נכון ספציפית לכאן, אבל הטייל סייז אין לו שום קשר לפה. הטייל סייז אין לו שום קשר לפה. הסיבה שאין לו שום קשר לפה זה כי הטייל סייז אמור להגדיל ולהקטין את האובייקט. אז אם כבר, אנחנו יכולים להגיד משהו כזה. אנחנו יכולים להגיד ש-object נקודה scale, סליחה, נקודה transform נקודה scale, לא כל scale, כפול שווה ל floor creation config נקודה tile size, ואחרי זה לעשות את כל הדבר הזה, אני חושב שזה יעבוד, והדרך הכי טובה לבדוק אם זה עובד, זה פשוט לשנות את זה. כלומר, אני אשנה את זה לשתיים, ועכשיו אנחנו נראה אם הדבר הזה עובד. אני אעשה new screen ל-Unity, אני מקווה שאתם רואים, והדבר הזה כמובן שלא עובד. מה? וואו, תקשיבו, זה יפה. אני יודע למה זה לא עובד, אני יודע למה זה לא עובד, אני יודע. בגלל שאני עושה את זה כל פור, אבל זה נראה נורא יפה, אתם חייבים להודות. אה, כן, זה לפחות נראה נורא יפה, בסדר. רגע, הסיבה שזה לא עובד זה בגלל שאנחנו אה, מכפילים את הסקייל של אנחנו מכפילים את הסקייל של האובייקט, והאובייקט הוא שמור. אה, ואנחנו לא צריכים לעשות את זה, גם אנחנו צריכים להכפיל את הסקייל של הטמפ אובייקט. בואו נעשה את זה ככה. בואו נגיד שיש לנו, אה, אנחנו רוצים להכפיל את הסקייל של הטיים אובייקט, של הטמפ אובייקט, ואני חושב שעכשיו אנחנו כן נצטרך להכפיל את זה בטייל סייז. בואו נראה מה הדבר הכי גרוע שיקרה. לא יעבוד עוד פעם. אני חושב אבל שזה יעבוד עכשיו. מה קורה פה? אה, מה הוא עושה? הוא אומר, לא ברור לי. בואו נראה עוד פעם. Transform, local scale. אוקיי, אז Transform, Position. מה הוא רוצה? טוב, אני שנייה אעצור את זה כדי לא לבזבז לכם את הזמן יותר מדי. אוקיי, אז הבעיה הייתה זה שאנחנו שינינו מקודם את האובייקט, ואנחנו צריכים לשנות אנחנו שינינו את הסייז של האובייקט. הסייז של האובייקט הוא סטטי, זה אומר שאנחנו כל הזמן עולה ועולה ועולה, ומה שהיינו צריכים לשנות זה את ה-game object עצמו. כמו שאמרתי, ממש הרבה זמן לא נגעתי ביוניטי, זה דברים שאני אף אהיה יותר ויותר טוב בהם עם הזמן. אז כמו שרואים עכשיו, אם אנחנו נריץ את זה, אנחנו נקבל את הדבר הזה, ואם אנחנו נגדיל, אני אגדיל את זה ב-4 פשוט. את הקונפיג שלנו, אתם בטח לא רואים שום דבר.
ועכשיו אם אני אריץ את הקונפיג עוד פעם, פשוט 4, אז אנחנו ראינו שהוא גדל. אבל לא משנה כמה הוא יגדל, הוא תמיד יהיה יפה, וככה אנחנו אוהבים אותו. אה, אני אחזור לקוד. אחרי שחזרנו לקוד, אני אחזיר אותו חזרה להיות בגודל 1. וכאן אנחנו רוצים גם לבנות את זה. אנחנו רוצים לבנות את הטייל שלנו תוך כדי. כדי לבנות את הטייל שלנו תוך כדי, אנחנו רוצים להגיד שהדבר הזה שווה ל-new game object בגודל, הבעיה שאנחנו ממש צריכים את הגודל הזה. ולהעתיק את זה פעמיים זה ממש מגעיל. אז נעשה int x size ו-int y size שווה לאותו דבר. פה אנחנו נכניס, אחרי שהסברתי כל כך הרבה זמן למה לא צריך את זה, תראו מה אני עושה. כפל קוד זה המחלה הכי קשה שיכולה להיות לנו. טוב, עכשיו היינו יכולים לרשום את הדברים האלה במקום אחר. כלומר, הקוד הזה מבחינת כמה הוא יעיל, הוא לא יעיל. אבל הוא מספיק טוב לנו, כי זה לא באמת משנה, כמו שהסברתי מקודם, על ההבדל בין סטארט לאפדייט. אבל יש סיכוי מאוד טוב כאילו, זה לא יש סיכוי, אנחנו נשנה את זה, כדי שהטיילים יהיו יותר יפה, ושיהיה הבדל בין איפה הטייל נמצא, כלומר, האם הטייל הוא בכריכה, ואז הוא צריך להיות קצת יותר עגול, או שאם הוא באמצע, יכול להיות שאנחנו רוצים לשנות את הטייל קצת. אנחנו כנראה נגיע לכאן עוד פעם, ומה שאני רוצה לעשות בינתיים זה פשוט לייצר, לייצר את זה. אז זה אומר שפה, כדי שיהיה לנו מה למחוק אחר כך, אנחנו נכניס, או שיהיה לנו את האפשרות למחוק בכלל. את i ל-j אנחנו נכניס את temp object. ואני חושב שעכשיו זה נראה בסדר. בואו נראה מה אנחנו עושים עם הגיט. אני מקווה שלפחות אני לא אעשה פדיחות שמה. אנחנו נמצאים, רגע, בסדר. אנחנו נמצאים כאן, share. בואו נראה מה קורה. אם אנחנו רושמים עכשיו גיט סטטוס, אנחנו יכולים לראות, אה, not stage ו-untracked. אוקיי, מבחינתנו זה בסדר. זה בסדר? כן, טוב, אני אסגור את יוניטי כדי שהוא לא... אני צריך לסגור את יוניטי? שנייה, רגע. אני אעשה עוד פעם סטטוס שירשום לי בדיוק אותו דבר. אז יש לי את כל המודיפייד למיניהם. אה, בשביל זה אני רוצה להגיד לו, אוקיי, אז הפריפאב השתנו, אנחנו שינינו אותם יחסית קצת, כאילו פשוט את הסקייל שלהם החזרתי חזרה לאחד, ויכול להיות שאיכשהו זה השתנה שם. ויש לי את הפלורים למיניהם, כי הוא דאטה על הפלור. בסדר, אז אני עושה git add asset. אני חושב שאני יכול לעשות git add הכל, זה מה שאני חושב. בגלל שאני פשוט, אין לי מה לבחור, אני פשוט רוצה להכניס את כל הדברים שיש שם, אז git status, ונראה שהכנסתי הכל. כלומר, הכנסתי את המודיפיי עשיתי מודיפיי לסקריפטים מסוימים. אלה חדשים בגלל שאני ממש יצרתי, אני עוד מעט אראה מה זה, אבל לפני זה בואו נעשה git commit מינוס m, שזה אומר מה המסד שאנחנו רוצים. create simple flow from matrix from enum matrix. אחלה, מגניב מאוד. הדבר האחרון שנשאר לי לעשות זה היום.
זה להראות את הדבר הבא. יש לנו את ה-Dictionary Lite. על ה-Dictionary Lite, אם אתם לא יודעים איך יוניטי עובד, והאמת שאני כותב, ובכללי זה נראה, אני בונה את זה כאילו כן יודעים לפחות קצת איך יוניטי עובד. אז יש לנו את ה-Floor Creation, יש את ה-Floor Storage ויש לנו את ה-Game Manager. לתוך ה-Floor Storage אנחנו מכניסים את הרפרנסים, שבינתיים זה רק ה-Center וה-Foundation, ואיך אנחנו מגיעים אליהם. יש לנו את האימפורט, את זה ואת ה-Prefab, את טיילס, ואני ממש הכנסתי את זה בפנים. כלומר, ממש אני לקחתי את הדבר הזה, שמתי אותו פה, כאילו סגרתי אותו, ואז לקחתי את הדבר הזה ומתחתי לכאן, ואז... אה, וככה אני יודע שהדבר הזה באמת עומד פה. כלומר, הדבר הזה נמצא כאן, ומה שהוא עושה בזמן ריצה, הוא לוקח את האובייקט הזה ומכניס אותו לתוך הדיקשנרי. זאת אומרת שאם אני אשים כאן אובייקטים שונים, זה ייראה שונה. לדוגמה, אם אני אקח את הדבר הזה ואשים אותו פה ב-walk, ואני אעשה עכשיו start, אז אתם תראו שזה נראה קצת מוזר, בגלל שזה לא בדיוק אותו דבר. כאילו איפה שהוא אמור ללכת, זה start זה end, וההליכה שלו היא ככה, אני אעשה משהו שרואים קצת יותר טוב, אולי את זה. אני אעשה את זה ב-walk, אם אני אגיד לו, תראה, אתה ככה, אז עכשיו ככה נראה ה-walk שלי. הוא פשוט בונה את זה לפי האובייקטים האלה, כמו שהראינו בסקריפט. אמ, ולדבר הזה, הדבר הזה זה רפרנס של סקריפט. כלומר, אני רוצה לדעת איפה נמצא floor creation. בשביל זה אני פשוט לוקח בגלל שהוא נמצא עליו, יש דרכים לעשות את זה בעזרת הקוד, אבל אפשר פשוט להחזיק את ה-directional light ולשים אותו פה, וה-floor creation reference זה פשוט ה-floor creation. אז הוא פשוט מחפש את הסקריפט הזה. פשוט יכול להגיד לו, הסקריפט הזה נמצא על האובייקט הזה, שזה בעצם אני. זהו. אז אני חושב שכאן נגמר. אם היה לכם קצת אה, קשה לעקוב, ואם אתם לא יודעים יוניטי, אז זה בכלל, אז זה ממש לא סקול. זה ממש ממש לא המקום שלמד יוניטי מאפס. צריך לדעת לא יותר מדי, כן? פשוט ממש ממש את הבייסיק של הבייסיק של יוניטי כדי להיכנס לכאן. התחלנו את זה, הדבר הבא שאני אעשה זה לשים פרופ, ואני רוצה גם לשנות את השביל, שהשביל ייראה יותר יפה. זהו, ומשם אחרי זה נראה כבר איך נמשיך את הפרויקט מפה. אז תודה רבה שהגעתם, וניפגש בסרטון הבא.